חבריי למחנה הלאומי, הקמת ממשלת בנט עבאס לפני מספר חודשים, בקואליציה עם התנועה האסלאמית והשמאל הקיצוני והרדיקלי, ובניגוד מוחלט להבטחות בחירות מפורשות, הובילה בצדק רב לתדהמה ולמשבר אמון עמוק בקרב אנשי הימין האידיאולוגי והציונות הדתית. לצערי, מדינת ישראל קוצרת כבר היום את פירות הבאושים של ממשלת בנט עבאס. קריסת המשילות בדרום והערים המעורבות שהפכה את החיים של מיליוני אזרחי ישראל סיוט מתמשך. האתנן המטורף של עשרות מיליארדים מכספי הציבור של כולנו, שמועברים לתנועה האסלאמית ושלוחותיה ללא כל פיקוח. הרפיסות מול הטרור. חיזוק הנטייה הפרוגרסיבית המסוכנת של מערכת המשפט. וקשה מכל. המראה הבלתי נתפס של אנשי ימינה ותקווה חדשה מתחבקים עם השמאל הרדיקלי של מרב מיכאלי וניצן הורוביץ, ועושים יד אחת כדי לפגוע אנושות בזהות היהודית של מדינת ישראל תוך רמיסת הסטטוס קוו. התגובה המסוכנת ביותר שיכולה להיות לתהליך ההרסני שמובילה ממשלת בנט עבאס היא תסכול, שיוביל חלילה לייאוש ולאדישות כללית של המחנה הלאומי, שלנו, של המחנה המהווה רוב ברור במדינת ישראל. אנחנו לא מתכוננים לתת לזה לקרות. אנחנו יוצאים היום למפקד הציונות הדתית במטרה להפוך את השבר לבשורה גדולה בימין. לצמיחה, לבניין, לגיבוש כוח אמוני אמין וגדול שיאחד ויגבש את המחנה כולו. מפלגת הציונות הדתית יוצאת למפקד ואתם נקראים לדגל. אנשי הציונות הדתית והמחנה הלאומי כולו מוזמנים להצטרף לציונות הדתית ולהיות שותפים מלאים לדרך ולקבלת ההחלטות. נבנה ביחד בעזרת השם כוח גדול שיהווה את חוד החנית של המחנה הלאומי בישראל. אני קורא לאנשי ונשות הימין האמוני והערכי לקום. לקום מקורסת הייאוש והאדישות ולקחת אחריות. להיות חלק משיקום ועיצוב הזהות הלאומית והיהודית של מדינת ישראל. המפקד יאפשר לעשרות אלפי אנשי המחנה הלאומי והציונות הדתית להיות חלק משמעותי במסע המשותף שלנו להחזיר את ישראל לימין. אני קורא לכם חברים, אל תיפול רוחכם. זוהי עת לעשות. בואו והצטרפו למסע החזרה של דרך הימין. יחד נכוון בעזרת השם את דרכה של מדינת ישראל ועם ישראל לעתיד של זקיפות קומה וחוסן לאומי מול אתגרי עתיד. בואו והצטרפו אלינו למפקד הציונות הדתית. יחד נחזיר את שלטון הרוב. נחזיר את ממשלת הימין. יחד נחזיר בעזרת השם את ישראל לימין. תודה רבה.